אני רוצה שתראו את הפרצוף של אבא אחרי שהוא עשה את כל המדרגות הנאות למעלה, במדרגות הנאות הארוכות בעולם. עכשיו הוא מבין שאין מדרגות נאות חזרה למטה, הוא רוצה לרדת את זה בזה. שלום אבא, יש מדרגות נאות? יש מדרגות נאות. אנחנו נעים עכשיו במדרגות הנאות למטה. עכשיו להזכירכם, המדרגות הנאות למעלה זה המדרגות הנאות הארוכות בעולם. אנחנו כבר 20 דקות עולים במדרגות הנאות הארוכות בעולם. אבל חברים, אל חשש, אנחנו נרד את המדרגות הארוכות. אין לנו ברירה. הנאות בעולם, אחת. אחת אנחנו נרד את המדרגות הארוכות בעולם. הונג קונג, צ'יינה, שלום.